אז במזג האוויר אין לנו הרבה דרמות השבוע, די יציב. אלה הטמפרטורות הלילה, 7 עד 8 מעלות. על לפני שבוע זה היה המקסימום לאורך מישור החוף, 9 עד 10 בצפון הנגב 8, באילת 13 מעלות. הטמפרטורות מחר בעוד עלייה בטמפרטורות. תראו מה זה, 11 עד 15 מעלות, כמעט קיץ בערים לאורך מישור חוף, 16 עד 17, באילת 24 מעלות. והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, ממשיך להיות חם, קצת רוחות מערביות, מזרחיות, עירות, בצפון, בשעות הבוקר, גם ברביעי, גם בחמישי, אבל בסך הכל חם מהרגיל. תודה. תודה.